רק וטל יאימס, השם יקום דמה. מי שנמצא פה בהר הבית חי את יצחק ואת טליה כל יום. אנחנו באים לפה כל יום ויושבים כאן, מדברים דברי תורה, לא סתם לזכר שני צדיקים, אלא לזכר יצחק שהיה קובע פה את מקום תלמודו. לא הכרתי אותו, אבל נראה לי שאני מאוד מכיר אותו. הספר שלטי הגיבורים שהוא ערך ניכר על האורך שתלמיד חכם עצום. מי שלא קורא את הספר הזה, ספר שכולו כולל בתוכו ידיעות תורניות, לא רק בענייני קודשים, כמובן שזה בעיקר מתעסק בענייני קודשים, אבל ידיעות תורניות ועוד הרבה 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 נושאים. ידיעות גם בענייני העולם הזה, שמחוברים למקדש, זה לא ענייני העולם הזה. השירה, איך שרים, וכל מיני דברים. ולהבין שהעולם הזה הוא שייך למקדש. זה ספר מלא תוכן, וההערות של האורחים מראה שהאורחים בעצמם, יש להם הרבה תוכן. גם מי שלא הכיר אותו, אז אם הוא יקרא את הספר הזה, כבר פתאום הוא יכיר את יצחק אימא. לפני 10 שנים הוא נרצח עם אשתו, והמקום פה, בית המדרש שלזכרו, זה המקום להזכיר אותו, לזכור את נשמתו. אל מלא רחמים שוכן במרומים, אמצא מנוחה נכונה, בצל שוכן מעונה, במעלות קדושים וטהורים, כנועם הרקיע מזהירים את נשמת יצחק וטליה, השם ייקום דמם. השוכן במקום הזה יצרור בצרורות חיים את נשמתם, וינוחו בשלום על משכבותם, וינקום בימינו לעינינו את נקמתם, ונאמר אמן. אמן. אני קראתי את יצחק וטליה.